נעבור עתה לשמוע על גורל יהודי יוון בשטחים שסופחו לבולגריה. ב-1 למרץ 1941 בולגריה מצטרפת לגרמניה, לאיטליה וליפן, וב-20 באפריל, קצת אחרי הפלישה הגרמנית ליוון, כוחות בולגרים נכנסים לצפון יוון, ובולגריה למעשה מספחת את אותם השטחים שניתנו לה לאדמיניסטרציה זמנית לפי הגרמנים, אבל מבחינת בולגריה, השטחים האלה שוחררו וסופחו, זה הבדל מאוד משמעותי עם אזורי הכיבוש האחרים ביוון. באזור הכיבוש הבולגרי בצפון יוון, מזרח מקדוניה, מערב טרקיה, יש מעל 4,000 יהודים שמרוכזים בכמה קהילות, אלכסנדרופוליס, קומוטיני, קסנטי, דרמה, סרס וקוואלה. כבר בסוף 1940, הפרלמנט הבולגרי מקבל חוק אנטי-יהודי מובחר שנקרא חוק להגנת האומה, וכמובן אחרי הכיבוש, אחרי הסיפוח של צפון יוון, החקיקה האנטי-יהודית הבולגרית נכנסה לתוקף גם לאזור הזה. כמה מאות יהודים, בעיקר אנשים צעירים, אבל גם גברים יותר מבוגרים, נשלחו למחנות עבודה בולגריים. בקיץ 1942 בבולגריה מתקבלים צעדים אנטי-יהודים חדשים ויותר חמורים. נוסד מוסד חדש שנקרא הקומיסריון לענייני היהודים, ובינואר 1943 לבולגריה מגיע שליח מיוחד של המחלקה של אדולף אייכמן, קצין אס-אס, תיאודור דנקר, שב-22 בפברואר אותו תיאודור דנקר חותם על הסכם מיוחד על שליחת 20,000 יהודים מבולגריה ומהשטחים המסופחים לפולין. ב-4 במרץ 1943 הצבא והמשטרה הבולגרית והקומיסריון לענייני יהודים מתחילים לבצע את השלב הראשון של המבצע השילוחים מבולגריה המורחבת, שמתחילה דווקא בצפון יוון. כל יהודי צפון יוון בחלק הבולגרי, אזור הכיבוש הבולגרי, נעצרו והוכנסו למחנות זמניים שהיו במחסני טבק. בין 5 ל-10 במרץ, כל אותם האנשים מקהילות השונות הובאו ברכבות לשני מחנות זמניים בתוך שטח של בולגריה הישנה, בגורנה ג'ומאיה ובדובניצה. הם נשארים שם בערך שבועיים, ואז עם 2 רכבות הם הובאו לנמל לום שבצפון בולגריה על שפת הדנובה. אחרי זמן מאוד קצר, עם 4 אוניות, כל אותם האנשים מצפון יוון נשלחים דרך הדנובה לווינה, ושוב עם רכבות הם מגיעים בסופו של דבר למחנה ההשמדה בטרבלינקה. מכל אותם האנשים ששולחו מאזור הכיבוש הבולגרי בצפון יוון למחנה טרבלינקה לא היו ניצולים.